אז שוב אני הגעתי, אז אני מסבירה את החוקים. כאילו לא חוקים, לא בדיוק חוקים, יותר מה שאני עושה. הערוץ שלי כולל חידות, פוסטים, שורט וסרטונים רגילים. אני יכולה לכתוב הכל, חג שמח, להגיב לזה, לתמונות, חידונים, אני יכולה לעשות הכל. אתם יכולים לעשות הכל, תירשמו לערוץ, תהנו מהסרטונים המינויים. ואני יודעת שכרגע הסרטונים היו משעממים, כי עוד לא העליתי את התוכן. שיקרה משהו מיוחד בחיים כמו חופש גדול, או משהו עם מלחמת חרבות ברזל, או אירוע מיוחד, אני אגיד לכם שיש לי, כי אתם חשובים. ואם זה יעניין אתכם, אז זה יקרה. אז תודה. אז בינתיים אני רוצה להציג את עצמי. אני עדי כהן, עדי קווין, עדי המלכה. ככה אני קוראת למינוי שלי. אני לא אוהבת להראות את פניי, אבל אני כן אעשה דברים. אז זה עליי, וזה עכשיו החלק שלה לשלוח לי דברים. עכשיו זה בשידור חי. מי שרואה את זה מחוץ לשידור חי, אז תהנו. אז בינתיים תשאלו שאלות, תגיבו. אז אני תמיד אוהבת לצלם נופים. אני פה גרה, אז נוכל לדבר הרבה. אני יכולה להגיב על תגובות. רק תכתבו לי תגובות ואני אגיב עליהן. יהיה לי ממש כיף איתכם. אז זה טוב. אז תמיד אני בבית שלי, אבל אם אני לא אענה כל הזמן, לא לשלוח לי תגובות כל הזמן, אז זה מה שאני עושה תוכם. תשאלו פשוט שאלות. אוקיי, אם אהבתם את התוכן, אז עכשיו תכתבו תגובות, תכתבו מה חשבתם על הסרטון, ואם זה יעניין אתכם תעשו לייק. אז אם לא נרשמתם עוד למינוי, תירשמו, תיכנסו בפעמון, תכתבו תגובות ותהנו מסרטונים טובים.